השר חומי שליט מוסר בתגובה שמלל לא תשב אפילו יום אחד בממשלה שתיתן ידה למס המטורף. נקודה. כספי המיסים של החילוניים, עם שני יהודים, מממנים כבר עכשיו במיליארדים. חכי רגע. חומי. באולפן שישי, אל תגיב בכלל לתוצאות של הסקר. לא משנה מה שואלים אותך, אתה מדבר רק על המס המטורף. תעביר את המסר של החולה והאנטיביוטיקה. ואם הם מעצבנים אותי? אז תתעצבן. תחפש סיבה לעזוב באמצע. אתה חייב להתחיל שוב להתפוצץ בשידור חי. זה חזק. איפה הייתי? שני יהודים. מה שני יהודים? את אחורה.